דתית? מה זה אומר? ומה זה בא לידי ביטוי? היכן נמצא הקדוש ברוך הוא בחיים שלי? מה המשמעות להיות יהודי? מה המשמעות של ארץ ישראל, של מדינת ישראל? מי אני? השאלות האלו אלו שאלות שכמעט כל בת שואלת את עצמה באיזשהו שלב בחיים. יש הרבה בנות שמדחיקות את השאלות האלו. במודע ושלא במודע, משתיקות אותם ממרוץ החיים. ויש בנות שהשאלות האלו דוחפות אותם לברר, ללמוד, להעמיק. בנושאים האלו אנחנו עוסקים במדרשה, מתוך לימוד תורה, מתוך בירור, מתוך הקשבה, מתוך התבוננות, מתוך תפילה. מתוך תפילה שהקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו. פשוט איך שהגעתי לכאן הרגשתי הרגשה של בית. השיעורים פה במדרשה יש מגוון ממש גדול. יש לך פה הלכה, תנ"ך, פרשת שבוע, סוגיות אמוניות, סוגיות הלכתיות. אם את רוצה משהו יותר חסידות, יש פה שפת אמת, יש סיפורי רבי נחמן, סיפורי מעשיות. עיוני יותר, יש כוזרי, יש 8 פרקים לרמב"ם. יש אורות. מסילת ישרים יש לנו כל יום וגם לימוד עצמי. השתלשלות תושבע, ככה להשלים חורים. באמת, רק תבחרי. אם אתם רוצות משהו אפשר לבקש בו, ביקשו תניה, היה תניה. תבקשו גמרא, יהיה גמרא, באמת. הכל תלוי בכם. עד שבאתי לפה, לא באמת הבנתי את המשמעות של מדרשה. ועכשיו שאני פה, אז זה נראה לי בלתי אפשרי להתחיל את החיים בלי זה. בשיעורים כאילו לא משנה מה את יודעת, מה את לא יודעת, את יכולה לשאול הכל ואין אפילו הרגשה של כאילו זה אולי לא שאלה מתאימה ואולי לא פה ואולי לא שם. יש לך את מלוא המקום לשאול מה שאת רוצה בהקשר לשיעור, או אם את רוצה אחר כך לדבר עם הרבנים או הרבניות, שיחות אישיות. כאילו מאוד יש פה הרגשה נוחה ולגמרי כאילו תביא את מי שאת ותעופי על זה, כאילו התוצר שלם. שיעורים פה אני זוכה להיכנס לפרופורציות. זה נותן איזה בסיס והסתכלות מסודרת על החיים. לפני היציאה, שכל אחד יוצא למקום שלו, להתפתח לעולם, אני חושבת שמאוד חשוב להיכנס לסדר, להסתכל במשקפיים הנכונות, שדברים לא יתבלבלו. האמת שגם לגבי יחס אישי, יש פה הרבה ליווי. אם זה בצוות הקרוב, יש את אורלי שדואגת, יש את חסיה, יש את מיטל המזכירה. יש לנו פה מלוות, חברותות עם נשים מבוגרות בנוב, באמת. כאילו יש פה המון אישי אלייך. מאוד מדגישים במדרשה הזאת את הבחירה שלי. הרבנים לא באים לפה בשביל לתת שיעור וללכת הביתה. הם באים לפה נטו בשבילך. ואם יש לך שאלה או ייעוץ, הם יפנו את הזמן הזה בשבילך. שיהיה פה בסדר, כן הזמן פה קצר, ומלאכה רבה קיימת בדרך, כי מפה ועד שם, רק לא לעצור, תמשיך את הדרך, האמת בה נמצא, וזה תמיד קיים, לאן שנגיע. שלום, אם את רואה את הסרטון הזה, כנראה שהתעורר בך הרצון ללמוד במדרשה. אני מבקשת שתצליחי להחזיק את הרצון הזה לפני שהחיים ממסמסים אותו. הפסיכומטרי, השירות, הטיולים. הרצון הזה הוא הכוח המניע את עם ישראל. עם ישראל צריך עכשיו נשים גדולות, חזקות, גדולות ברוח, יציבות. עלייך בעצם מוטל הדור הבא של עם ישראל. איזה בית תקימי, איזה בחור תכירי.
זה ממש עלייך, וכדי לבנות אישיות יציבה וחזקה בשביל עצמך, בשביל הבית שלך, בשביל עם ישראל, צריך היום כוחות של לימוד, כוחות של יציבות, לדעת כלים, להתחבר לעומק, לקדוש ברוך הוא, לתורה, תורת חיים. ואת זה אנחנו ככה מאוד נותנים במדרשה, מקום של תורה וחיבור לחיים. פשוט להעניק לעצמי מתנה. מתנה לשנה, וזה ממשיך איתך לוואי בעזרת השם לכל החיים. הרבה אנשים שפגשתי במהלך השנה אמרו לי שאני פורחת, מאיר הפנים, משהו אצלי שונה. וזו הסיבה שבאתי לפה. לא באתי להשתנות, אלא לגלות את עצמי, להבין את עצמי יותר, לדעת מי אני, מה היכולות שלי, איך אני יכולה להתמודד. הבנתי שככל שאני לומדת יותר ונוגעת יותר בתורה, אני בעצם נוגעת בעצמי וחושפת ולומדת ועולה, ובאמת כנראה שיש חיבור בין אני לתורה, זה פשוט אחד, וזה משפיע גם על החיצוני. אתה יותר שמח, אתה יותר חי, אתה יותר תורה. זהו.